שלום וברוכים הבאים לפריוריטי. שמי ליאת, ובסרטון זה נציג את הצעדים הבסיסיים הנחוצים לתיעוד מכירה ללקוח. בסופו של סרטון זה תדעו כיצד לרשום הזמנת לקוח חדשה עם פירוט של הפריטים המוזמנים, ליצור חשבונית על סמך ההזמנה ולהכין קבלה על סמך החשבונית. כדי לרשום הזמנת לקוח חדשה, נפתח את מסך הזמנות לקוח מהתפריט הראשי. אם שכחתם את הנתיב למסך, תוכלו להשתמש בכלי חיפוש ישות כדי לאתר אותו. כדי להשתמש בחיפוש ישות, לחצו על הזכוכית המגדלת בתחילת התפריט הראשי. מסך הזמנות לקוח נפתח כשהוא ריק. המסך מחולק למספר חלקים. החלק העליון מכיל את פרטי ההזמנה. בצד הימני מופיעים הפרטים המזהים של ההזמנה, בעוד שבצד שמאל מופיעים פרטים נוספים בחלוקה לפי לשוניות. בחלק התחתון מופיעים מסכי הבן של הזמנות, כולל מסך פירוט הזמנה, בו נשתמש כדי לרשום את הפרטים הכלולים בהזמנה, הכמות הנמכרת והמחיר. מצד שמאל מופיעים כלי ניווט וההפעלות הישירות המשמשות לביצוע פעולות נוספות על ההזמנה. נתחיל במילוי פרטי ההזמנה. ראשית, נבחר את הלקוח בלחיצה על החץ לצד העמודה מספר לקוח, כדי לפתוח רשימת בחירה של הלקוחות במערכת. ניתן לפתוח רשימת בחירה גם בלחיצה על F6 במקלדת. נחפש את הלקוח לפי שם או מספר. הרשימה מציגה את כל הלקוחות שעונים על הערך שאנו מחפשים. נבחר את הלקוח בלחיצה על שמו, או בניווט במקלדת ולחיצה על Enter. במקרה שלנו, הלקוח להזמנה הוא לקוח חדש שעדיין לא מוגדר במערכת. לכן, נלחץ על צור רשומה חדשה כדי לעבור למסך לקוחות ונרשום בזריזות את הלקוח החדש. בסיום, נלחץ על בחר נתון כדי להשתמש בלקוח החדש שרשמנו. לאחר שרשמנו את הלקוח, המערכת רושמת אוטומטית ערכים בעמודות אחרות בהזמנה. בעמודה מספר הזמנה נרשם המספר המזהה של ההזמנה במערכת ששימושי למעקב אחר ההזמנה. נעבור על כמה עמודות שימושיות אחרות ברישום הזמנות. בעמודה איש קשר נוכל לבחור את איש הקשר אצל הלקוח להזמנה זו. בעמודה הצעת מחיר נוכל לבסס את ההזמנה על הצעת מחיר שנרשמה בעבר במערכת. במקרה כזה ההזמנה תפורט אוטומטית על סמך הצעת המחיר. בעמודה מספר סוכן נוכל לציין את סוכן המחירות דרכו התקבלה ההזמנה. בעמודה קוד תנאי תשלום נוכל לבחור את תנאי התשלום להזמנה. נפתח את רשימת הבחירה ונבחר את התנאים הרצויים. כעת נפרט את ההזמנה במסך הבן פירוטי ההזמנה. בעמודה מכת נלחץ על החץ כדי לפתוח את רשימת החיפוש ונחפש את המוצר שהוזמן. כאשר נבחר במוצר הרצוי, העמודה תיאור מוצר תתמלא אוטומטית. נמשיך ונפרט את הכמות ואת תאריך ההספקה. מחיר המוצר מתמלא אוטומטית לפי המחיר שרשמנו לו במחירון הבסיס. נשים לב שברגע שנכנסנו למסך הבן, ההזמנה שרשמנו במסך האב נרשמה במערכת. רשומות נשמרות אוטומטית במערכת ברגע שיוצאים מהן, בין אם מדובר ביציאה מהמסך, כניסה למסך בן, או מעבר לרשומה אחרת באותו מסך. נשמור את השורה הנוכחית על ידי ירידה לשורה הבאה ונפרט גם אותה. כעת נחזור למסך האב ונעבור ללשונית מחירים כדי לבדוק את סכום ההזמנה. כדי לסיים את רישום ההזמנה, נעבור ללשונית מעקב ביצוע ונשנה את סטטוס ההזמנה. כברירת מחדל, כל הזמנה חדשה נפתחת בסטטוס טיוטה, שאינו מאפשר רישום חשבונית. לכן נשנה כעת את סטטוס ההזמנה למאושרת לביצוע ונסגור את המסך. כעת נכין חשבונית מס לחיוב הלקוח. נפתח את מסך חשבוניות מס מהתפריט. אם נבחן את תפריט חשבוניות מחירות, נראה שאפשר לתעד מחירה גם בחשבוניות אחרות, כגון חשבונית מס קבלה או חשבונית מרכזת. אך בסרטון זה נתמקד בחשבונית מס. נבחר את הלקוח כפי שעשינו בהזמנה. התאריך מתמלא אוטומטית
והחשבונית מקבלת מספר זמני עם התחילית T. בלשונית הסמכתאות נקשר לחשבונית את ההזמנה שעכשיו רשמנו. כשנפתח את רשימת הבחירה, נראה את כל ההזמנות הזמינות לחיוב שנרשמו ללקוח, ונבחר את זו הרצויה. ניתן גם לחייב מספר הזמנות באותה חשבונית, אם בוחרים אותן במסך הבין הזמנות לחשבונית. נעבור עכשיו למסך הבין פירוט החשבונית, ונראה שהפירוט התמלא אוטומטית על פי ההזמנה. ניתן להוסיף שורות לחשבונית או למחוק חלק מהן במקרה הצורך. כדי לאשר את הכמויות למשלוח, נסמן את הדגל אשר. אם נרצה לאשר את כל השורות בבת אחת, נעבור למסך האב ונריץ את ההפעלה הישירה אישור גורף. נחזור למסך הבן ונבדוק את המחירים. העמודה מקור מחיר מציגה מהיכן הגיע המחיר הנוכחי, במקרה זה מההזמנה. אם נלחץ על F1 כשהסמן ממוקם בעמודה מחיר ליחידה, נוכל לראות רשימה של מקורות מחיר אפשריים. ניתן ללחוץ על F1 כדי לראות עזרה לכל עמודה במערכת. לאחר שבדקנו את פרטי החשבונית וראינו שהם תקינים, נמשיך בהפקתה. אם רוצים להדפיס טיוטה של החשבונית, ניתן להשתמש בהפעלה הישירה הדפסת חשבונית מס. במקרה שלנו, החשבונית כבר מוכנה, ולכן נשתמש בהפעלה הישירה סגירת והדפסת חשבונית מס, שתסגור את החשבונית ואז תדפיס אותה. לאחר שסוגרים את החשבונית, היא מקבלת מספר קבוע ונרשמת תנועת יומן בספרים. כעת נמשיך לרישום קבלה עבור תשלום שהתקבל מהלקוח. נפתח את מסך קבלות מהתפריט. נבחר את מספר החשבון של הלקוח כפי שעשינו בתעודות הקודמות. התאריך מתמלא אוטומטית ונרשם מספר קבלה זמנית עם תחילית T. בעמודה קופה נרשמת הקופה הראשית כקופה אליה מתקבל התשלום, אך ניתן לבחור גם בקופה אחרת. נעבור למסך הבין סימון חשבוניות לתשלום. מסך זה מציג את כל החשבוניות שנרשמו ללקוח שבחרנו, שעדיין לא חויבו. נסמן את דגל משולמת בכל חשבונית שהלקוח משלם עבורה בקבלה זו. נרשום כעת את פרטי התשלום. במקרה הזה, התשלום מתקבל כהמחאה, ולכן ניכנס למסך פירוט המחאות ונרשום את פרטי ההמחאה שהתקבלה מהלקוח כפי שהם מופיעים בהמחאה עצמה. תקבול בכרטיס אשראי ניתן לתעד במסך הבין פירוט תשלומים אחרים, ותקבול במזומן רושמים בעמודה תקבולים במזומן במסך האב. בדומה לחשבונית, כדי לסגור את הקבלה, נריץ את ההפעלה הישירה סגירת הקבלה בצד שמאל של המסך. כשהקבלה סופית, נרשם מספר קבלה קבוע ונרשמת תנועת יומן בספרים. זהו, סיימנו. כעת אתם מכירים את תהליך המכירה ומוכנים להתחיל לעבוד בפריוריטי. להרחבה על כל אחת מסוגי התעודות שהצגנו בסרטון זה, אתם מוזמנים לצפות בסרטוני ההדרכה המורחבים שלנו. תודה ולהתראות.